שרון! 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 מי זה? שרון! חמוד, זאת אמא של שרון, מי זה? שרון! חמוד, שרון! זאת אמא של שרון, מי זה? שרון! אמא של שרון, מי זה? שרון! ילד, שרון! ילד, אתה שומע אותי? זאת אמא של שרון. שרון! חמוד, שרון! תגיד לי, אתה בכיתה טיפולית? מה נסגר? שרון! חמוד, שרון! זאת אמא של שרון, מי זה? שרון! ילד, שרון! נו, מה זה הדבר הזה עכשיו? שרון! תגיד לי, אתה צולע במוח? מה נסגר? שרון! חמוד, זאת אמא של שרון. מי זה? אמא של שרון. שרון! ילד, ילד, מי זה? חמוד, זאת אמא של שרון. שרון! מי זה? זאת אמא של שרון. שרון! מי זה? עכשיו אני לא אגיד לך. אמא של שרון, מה המשאר? בסדר, מי זה? מה המשאר? בסדר, מי זה? זה מני! מני, מה שלומך? זה מני! מני, מה שלומך? זה מני! שמעתי, חמוד, מה שלומך? זה מני! מה שלומך, זה מני? מני! שמעתי, מני. מה- שרון! מני, זה מני! מני, זה שמעתי. מני! מני, זה מני. תחנק, שמעתי. זה מני! שמעתי. מה המשאר? חבת עמק. זה מני! שמעתי, מה תמות. המשאר? ילד זבל. איפה זה? מני, תגיד לי, אתה נורמלי? זה צהריים, מה אתה צורח לי פה? סליחה. איפה זה? אתה יכול לא... איפה? איפה זה? איפה שרון? שרון ישן עכשיו, חמוד. זה מה שניסיתי להסביר לך. במערב ראשון ישנים צהריים. אתה יכולה להעיר אותו? לא חמוד, הוא ישן. תעירי אותו. חמוד, אני לא מעירה אותו, הוא ישן. את יכולה להעיר אותו? תגיד לי, ההורים שלך אחים? כאילו, מה נסגר? אני רוצה להבין. תעירי אותו. חמוד, אני לא מעירה אותו. את יכולה להעיר אותו? תלך הביתה, ילד עם זיפים. איך קוראים לך? קוראים לי מאירה. אז תעירי אותו. חמוד, לך הביתה. את יכולה להעיר אותו? אני לא מעירה אותו. ניסית? לא. תנסי. חמוד, אני לא יודעת באיזה שפה יכולה להעיר באיזה אותו? שפה אני צריכה לדבר איתך, לך הביתה. ניסית? לא. תנסי. אני לא יודעת באיזה שפה לדבר איתו, לך הביתה. יש לכם כלב? שני דדמוביץ. את יכולה להעיר אותו? מטומטם. קצת שההורים יבינו. מה? את יכולה להעיר אותו? אני לא מעירה אותו, לך הביתה. ניסית? לא. תנסי. תביא לי את הטלפון, אני מתקשרת לאמא שלך, תביא את הטלפון. נמאס לי עם אל הדבר הזה. תתקשרי לאמא שלי, בסדר, אני בסדר. מתקשרת. אל תתקשרי, בסדר, אל תתקשרי. הוא מפחד, אני מתקשרת. אל תתקשרי, אל תתקשרי. טוב, מה תפקד? טוב. אבל תתקשרי. טוב, אני לא מתקשרת. אני לא מתקשרת. אני לא מתקשרת. אני לא מתקשרת. אני לא את מתקשרת. יכולה להעיר אותו? מה אתם מעודדים אותו? לך הביתה. בסדר, הוא הולך, מה? יופי, לך. בסדר. לך. בסדר. אני לא רואה שאתה הולך. את לא רואה טוב. לך כבר הביתה. בסדר, מה שקט עליי? אל תגידי לי שוב. אל תגידי לי שוב. אל תגידי לי שוב. אלוהים ברא לי פה בזכותי. ילד חיזבאללה. שרון! מה חזרת לי פתאום? כנסי, הבטטה, שרון! אני אספר לאמא שלך? גם אמא שלי אומרת שאת בטטה.
חוצפן, איך אתה לא מתבייש? יא שמנה, אני לא נולדת 10,200, יא בטטה. אני לא שמנה, אני מלאה. את מלאה חרא, יא בטטה. שמנה. חוצפן. את, מרוב שאת גדולה, שנולדת בבית חולים, בדרך חזרה הביתה, את נהג. תתבייש, איך אתה מדבר אליי? יא בטטה. אתה לא תקרא לי ככה. כנסי, אני יכולה להיות אימא את שלך. יכולה להיות אימא של קריית עקרון, יא בטטה. יש שמנה, כל הז'חרן, יש בטטה. את, כשאת עושה ג'וגינג, את לא שמה פה אייפוד, את שמה טייפ דאבל קסט, יא בטטה. אני לא מאמינה, הערת לי את הילד. הנה הוא התעורר. בוא חמוד, תענה לו. שרון! תענה לו. הנה הוא התעורר, שרון! תענה לחבר הפגש שלך. שרון! או, המשחק התבטל.